לעבור מגבית מפנה שמאלי לגבית מפנה ימני, אנחנו עושים מהפך. זאת אומרת, מהפך לא מכריזים עליו ממצב של רוח צד או ממצב של רוח טבעית, אלא ממצב של גבית. אם אני עכשיו מפליג במפנה שמאלי גבית, ואני רוצה לעבור לגבית במפנה ימני, זה תמיד יהיה מתחת לרוח. ואני אהיה תמיד 90 מעלות, כמו שמקדמית לקדמית זה היה 90 מעלות, אז מגבית לגבית זה 90 מעלות. הפעם אני עושה את המהפך שהרוח עוברת לי דרך הירכתיים מדופן שמאל לדופן ימין. זה לא מול הרוח אלא זה עם הרוח. אז מכריזים על מהפך ברצף המילים היכון למהפך, ממשיכים העבר ראשי למרכז. זאת אומרת, לא אומרים היכון למהפך וזהו, היכון למהפך, העבר ראשי למרכז, ואז מיד מותחים את הראשי עד האמצע, ואז מודיעים מהפך. מהפך יהיה עם הרוח, עם הרוח, לא נגד הרוח. ואז מחכים שהחלוץ יקבל קריסה, ואז אומרים היכון להעברת חלוץ, מעבירים את החלוץ, לא מותחים אותו עד הסוף כיוון שהוא הופך להיות גבית במפנה אחר. החלוץ צריך משוחרר לגבית. אחרי שגמרנו את המהפך והתייצבנו לגבית, אומרים שחרר ראשי לגבית, כי הראשי היה מתוח עד הסוף, אז אנחנו משחררים אותו עד הסוף, וכך מבצעים את הנושא של המהפך.